שלום, זוהי תוכנית התחקירים. בטח חיפשתם תף ביוטיוב, מצאתם בתוכנית זו, היא כל כך פופולרית כמובן. עוד מעט נספר לכם את התוכנית, אך דבר ראשון אמר לא לנסות את זה בבית. לפי המאמן מצוות התוכנית. תהנו. שלום, אנחנו כאן בתוכנית חוקרים ניסויים חדשה, ואנחנו היום עומדים לנסות ניסוי מאוד מסוכן. אז כן, ניסוי מאוד מאוד מסוכן. ועכשיו, אנחנו עומדים להכניס את דניאל, איש הניסויים שלנו, לתוך הזכוכית. עכשיו, דניאל עומד לעשות את הניסוי המסוכן. בקיצור, כדאי לא לעשות את זה. תוכנית הניסויים, אתה לא מתחתן, אתה מנסה דברים. תוכנית הניסויים, אתה לא מתחתן, אתה מנסה דברים, בום! לא הייתי צריך לעשות את זה.